שלום לכולם. אז שואלים אותנו הרבה, האם פרסום שעשיתי יכול לגרום לכך שיתבעו אותי בגין פגיעה בחוק איסור לשון הרע? אז התשובה לכך היא כן. פרסום ברשתות החברתיות היום, שימו לב, בין אם זה פייסבוק, טוויטר, טיק טוק, אינסטגרם או כל רשת חברתית אחרת, יכול לגרום לכך שיתבעו אתכם. צריך לשים לב מה מפרסמים, איך מפרסמים, ולזכור שכל מה שנכתב על גבי האינטרנט זה כאילו בן אדם אמר את זה לחברו בפני הרבים, כך ממש. ואם נדייק את זה לגבי הפרסום, צריך לזכור ולשים לב שלפי הפסיקה היום של בתי המשפט, לייק לפוסט לא מהווה פגיעה בחוק איסור לשון הרע, ואילו share, זאת אומרת שיתוף של פוסט שהוא פוגעני, שהוא מזלזל באדם, שהוא פוגע בשמו הטוב, כן יכול להוביל לכך שיתבעו אתכם. אז תשימו לב להבדלים. זה נכון להיום לפי הפסיקה. יכול להיות שבעתיד גם לייק יהווה עילה מספיקה לתבוע אתכם בגין עבירה על חוק איסור לשון הרע. חשוב שתשימו לב לדברים האלה, ושיהיה לכולנו בהצלחה. תהנו מהרשתות החברתיות ותיזהרו לא לחצות את הגבולות ולא למצוא אתכם בבתי משפט על תביעות מיותרות.